אוקיי. שלום. שלום יפה. צח. אז ככה יפה מאוד, קודם כל איזה כיף שבאת צח, ככה יצאנו ביחד מהמשרד והתיישבנו פה. כן. אחלה, האמת שזה אחלה. פינינו מזמננו, כן. צריך לעשות את זה יותר. כן. אז יפה. אם אנחנו התכנסנו כאן לדבר על חשיבה מחוץ לקופסה, נכון. אז נעשה פודקאסט כמו שכולם עושים. כן, על חשיבה מחוץ לקופסה. נעשה כזה טייטל, בום. כן. הנה עכשיו זה רץ. אז כן. אז כמה דברים מעניינים החשיבה מחוץ לקופסה, איך אנחנו מביאים את זה לידי ביטוי בנושא של התוכנה. מי שלא מכיר, אני נועד ג'ורנו, זה צח דבוש, מייסדים של חברת פרו אלגוריתם בעם, צח הוא ה-CTO של החברה הראשי, כמובן, ואין עוד מלבדו, ואני מתעסק בכל התחום של הניהול, כלכלי, עסקי, אפיון. יפה. כל הצד הזה, כן. חלוטין, מפתחים מוצרים בכל מיני תחומים, מתמחים בתחום התחבורה, ההסעות, כלי רכב, דלק וכל... ולא רק. ולא רק, זה ברור, זה מוצר הדגל של החברה שלנו. אפליקציות, תוכנות. והתכנסנו כאן באמת לדבר על חשיבה מחוץ לקופסה. נתחיל, בוא נדבר קצת, נשתף איך אנחנו מביאים את זה לידי ביטוי אצלנו בחברה. נכון, אז זה באמת חשיבה מחוץ לקופסה, משפט שאמרנו אותו 20 פעמים. כן. ועכשיו נסביר, אז בגדול, איך זה בא לידי ביטוי בתכנות? איך אתה רואה חשיבה מחוץ לקופסה, איך זה בא לידי ביטוי בתכנות? איך אתה מיישם את זה? כן, וואו, אנחנו כל הזמן צריכים לשאוף לזה, אצלנו בחברה, כל הזמן אנחנו חותרים לזה, מדברים על הנושא, פותחים אותו, מנסים לשאול שאלות חדשות, להביא אנשים שהם לא מהתחום בשביל לחוות מוצרים, שהם לא חווים אותם בדרך כלל, וככה אנחנו מקבלים פידבקים מהמציאות, מאוד מעניין. אוקיי. אז בואו נעשה ככה כמה נושא שיחה, נדבר על איך המתכנת בא לידי ביטוי מול הלקוח בנושא הזה באמת. כן, זה ממש סיטואציה מרכזית אצלנו בתכנות. תראה, היום, בשנים האחרונות, התווספו מלא תפקידים לעולם ההייטק, הרי פעם, תיקח אותנו 15 שנה אחורה או 20 שנה אחורה, היה מתכנת. ומה יש היום עכשיו? מנהל מוצר ו-QA ואנשים שיווק ועיצוב וכול, DevOps, כן. אז יש כמובן את העולמות הטכניים, אבל התווספו המון מקצועות שהם אנושיים, כמו מנהל מוצר, או כמו, ברור ש-UI, UX ועיצוב זה אנשים שהם גם טכניים, אבל הם צריכים להכיר את הצרכים האנושיים, ועם כל המהפכה היום של הבינה מלאכותית, ומה שקורה היום בשוק, זה הופך ונהיה אחד הסקילים הכי חשובים, להבין את הבן אדם, להביא את האנושיות, שאפשר בעצם לתאר רעיון ולזקק אותו לביצוע, למעשים, לאיזה כפתורים לשים, איזה תפריטים יהיו, איך זה ייראה, איך זה ייפתח, והכל בסוף נולד מלקוח או בן אדם שבא ומתאר לך את המוצר, ואתה בא ומביא את זה לידי ביטוי. נכון. הופך להיות אחד היכולות הכי חשובות היום בעולם החדש. אני רואה את זה נגיד... בן אדם אחד סיני, שיודע סינית, ובן אדם אחד ישראלי שיודע עברית, בשני עולמות שונים, ובאמת צריכים, בן אדם הסיני, צריך להסביר לו בסינית, בן אדם הישראלי צריך להבין, כמו טלפון שבור שהם משחקים בבית ספר, אז אני חושב שככה אני רואה מתכנת, ובן אדם רגיל, שרוצה לבנות נגיד איזו אפליקציה לעסק שלו, או תוכנה לתפעול, או לא יודע, תוכנת קצה, להזמין המבורגר, אז בסוף אתה יודע מה אתה רוצה. אתה רוצה שאנשים יזמינו המבורגר ויהיה להם נוח. כן, אבל שזה מה שאתה רוצה בסוף. אני אומר לך, אחי, תעשה לי תוכנה שתזמינו לי המבורגר. כאילו שיגיע לי מהר, שחסה, כן, בלי חסה, עם חסה, כן. אבל בסוף, בקצה, הפלוס, המינוס, איך החשיבה תהיה, אם בדיפולט יש עם חסה, בלי חסה, בלי ירקות, כל הדברים האלה שאנחנו רואים את זה בוולט, ואנחנו פשוט מתקדמים, או שאנחנו נכנסים לאפליקציה אחרת ואומרים, בוא נעבור לוולט, מה זה הדבר הזה? אנחנו... קשה לירוק את זה בתור בן אדם רגיל, הבן אדם הרגיל, לא הכותב הקוד, המתכנת. גם המתכנת, יש לו הרבה אתגרים בשביל להבין את זה, הרי בסוף המתכנת צריך להביא תשובות לכל השאלות האלה, אז הוא עושה עמוד של הזמנת מוצר, וכמו שאתה אומר, צריך להוסיף את הכפתור פלוס, כפתור מינוס, לקבוע מה יהיה בדיפולט, ובסוף המתכנת מחליט את הדברים האלה, הוא צריך לשים איפשהו את הכפתור פלוס, את הכפתור מינוס, לקבוע משהו שיהיה ברירת מחדל, וזה דבר מאוד חשוב באפיון מוצר, כשאנחנו נפגשים עם לקוח לראשונה, אז אנחנו ממש מנסים לזקק ולרדת איתו לנקודות הכי עמוקות, לרדת לרזולוציות, הרי כמו שאתה אומר, הבן אדם קשה לו להסביר את זה, הוא מדמיין את זה, הוא רוצה שיזמינו, שיבואו, שיהיו המבורגרים, אבל קשה לו להגיע בסופו של דבר ולהגיד איפה יהיו כפתורים, הוא גם לא רוצה להתעסק בזה, זה בדיוק העניין, הוא לא רוצה, צריך את הבן אדם הזה באמצע. נכון. אז בוא נחשוב שנייה,
דיברנו על זה, על באמת מה הופך תכנת לטוב באמת. כן. אני רוצה לשמוע ממך כמה דברים, נגיד, פעם אמרת לי, זה משהו שחשוב לך, שלמתכנתים יהיה אכפת. כן, תראה, זה משהו שאנחנו עובדים עליו הרבה. הרי יצא לי לפני כמה ימים לשבת ולהסתכל על אחד היוזרים, אחד המשתמשים במערכת, מישהו שכמובן אנחנו בשיתוף פעולה איתו, ופתחנו AnyDesk כזה, רק בשביל שאני אשב צופה. ישבתי צופה על אחת המערכות, אחד ממוצרי הדגל, טורו בעצם מערכת של ניהול הסעות, מוצר מאוד מרכזי אצלנו בחברה, או אחד המרכזיים, אנחנו מפתחים הרבה דברים. המשתמש בקצה הוא לא מתכנת, חשוב להבין. כן, כן, לגמרי, בן אדם מחברת הסעות, מישהו שעושה סידור עבודה, בכלל מנותק מטכנולוגיה בטירוף, ואני יושב צופה, ואני אומר לאשתי, תראי, זה ההצגה הכי טובה בעיר, כאילו אי אפשר לשחזר את זה. כשאני יושב ואני מתכנת, או כשיושבים המתכנתים שלי ומתכנתים, אז הם חווים את המוצר מנקודת מבט של בוא נפתור איזשהו בעיה, יש לי כאן טבלה כזאת, יש לי כאן כפתור כזה, כאן יש איזה קוד שרץ ברקע, וצריך לפתור את הפעולות, ופתאום שאתה מסתכל על בן אדם שהוא משתמש, זה עולם אחר, אתה רואה אותו משכפל נסיעות, ומוסיף נסיעה ומעתיק, ועובר ימים, ומשבץ מסלולים, ועושה שיבוץ אוטומטי עם AI, וכל מיני דברים שאתה פיתחת אותם, ופתאום הדברים מתכנסים לכדי מציאות, ובן אדם משתמש, ואתה מסיק מזה אין סוף מסקנות. את הדבר הזה אנחנו מנסים לשחזר אצלנו ב-QA. זאת אומרת, אני בא ואומר לאנשים שעושים בדיקות, וגם למתכנתים בעצמם, תנסה לעצור רגע, אל תכתוב, תעצור, תנסה לחשוב בתור לקוח שיהיה אכפת לך. לחשוב כמו משתמש. כמו משתמש, זאת אומרת שקודם כל צריך להיות שחקן, הבימה. וואלה, הבימה. או זהבי יכול לתכנת טוב. או זהבי יכול... אם הוא לא היה משתחק בספור. כן, כן. לגמרי, לגמרי. צריך לדמות את עצמך כאילו אתה משתמש, שיהיה אכפת לך. שרשום, שאתה מכניס נתון עכשיו, ואחד השדות זה מחיר, והמחיר הוא על 0 שקלים, אז אני רואה, זה אומר שאתה לא מספיק בודק כמו שצריך, כי בן אדם, יוזר שמשתמש במערכת, שמכניס עכשיו מוצר חדש לחנות שלו, לא יכניס במחיר 0. נכון שאנחנו בתור מתכנתים עושים את זה, ורושמים בלה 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 בשם המוצר ובתיאור המוצר, אבל כשאתה עושה בדיקות חשוב שתנסה לפחות, למרות שאתה לא מעולם תוכן של חנות לחומרי בית, או תוכנה כזאת או אחרת שעושה דברים אחרים, אתה צריך לדמות את עצמך להיות מישהו כזה, לגמרי. זה לא רק העניין של להיות שחקן, זה צריך להיות קצת גם אסטרטג, לחשוב איפה זה ייפול, איפה זה לא יצליח, מה מקרים בקצה, זה מאוד חשוב. יפה מאוד. גם אתה מראיין לא מעט אנשים שבסוף מתקבלים לתפקידים טכניים, אמנם אתה לא עושה להם את הרעיון הטכני, אבל אתה עובר איתם איזשהו שיחה די ארוכה, שבה אתה בוחן אותם. ספר לנו. שם המקצועי נקרא רעיון עבודה, שם חדש. אז כן, יש, שאתה מראיין עובדים, אז אתה קודם כל באמת צריך להבין, קודם כל, מתכנת או לא מתכנת, אתה רוצה לדעת שהעובד הוא עובד לויאלי, שהוא עובד טוב, שאתה יכול לסמוך עליו, שהוא יציב, שיש לו רצף תעסוקתי טוב, שזה בן אדם שיודע ללמוד מיום ליום ולהתפתח, למידה מהירה, יודע לקבל מרות, לקבל שינויים, לקבל ביקורת. ככה בגדול, גם אם אני אחפש מנקה, אז בגדול זה מה שחשוב, אבל במתכנת, אני חושב שזה משהו שאתה לימדת אותי, או יותר נכון, מהסתכלות עליך כותב קוד, שזה יוצא לא מעט שם 9 בערב, כתבנו איזה משהו, היה כיף. כן. היה כיף, אשתי התעצבנה קצת, היה כיף. ישבנו במשרד, ובאמת ישבנו, בנינו איזה משהו שככה התארך, אבל יצא מוצר טיל, ובאמת היה, אתה יודע, זה כמו מוזה, סופר, אתה יודע, כותב, שער עד סוף הספר, כבר בסוף. אז ראיתי אותך, אני רואה אותך איך אתה כותב את הקוד, ואיך אתה יוצא מהקופסה, כאילו, מה זה חשיבה מחוץ לקופסה, זה בול פה. אני רואה אותך כותב, אני רואה אותך נתקע בבעיה, עכשיו מבחינתי אומר לך, נגיד הקטע הזה עם האיתורן, שתמה שלנו על המערכת של תחבורה. תספר אותו. כן, זה מה שאני עושה, עכשיו אני אספר אותו. אז אתמול שלנו על התוכנה של הטורו, שיש את הממשק לקוח שהוא מקבל, והוא רואה כמו בוולט, איפה הנהג נמצא. עוד כמה דקות הוא מגיע אליך, מי הנהג, מי המלווה, כל מיני כאלה. ובעצם, היכולת ניטור באה מאיתורן, שזה מערכת ניטור שיש בכל הרכבים, איתורן ופוינטר, כולם עובדים איתם. אז מאיתורן יש קוד זיהוי נהג, שהנהג מקליט, ויש עוד פרמטרים, יש את הטלפון שלו, את השם שלו. אז אתה אומר לי, תשמע, אני מקבל, לא עובד חלק, כן חלק גדול, אני מקבל את הטלפון, אבל אני לא מצליח להבין למה זה לא עובד. אני אומר, אוקיי אחי, אני אומר לך פאקית, אז בוא נשים את הטלפון לכל הנהגים, 30 נהגים. חייב לו טלפון, אז אתה אומר לי, אוי זה גרוע אתה.
מזל שאתה לא כותב קוד, אני לא כותב קוד. כאילו אולי אני אלמד, אבל כנראה שלא. אבל הוא אומר, מזל שאתה לא כותב קוד, כי בקוד המטרה היא לפתור את הבעיה, כאילו לא לעקוף. לא לעקוף, בסוף אתה מביא את זה לבן אדם, בקצה ישתמשו בזה, וזה בום, יהיו שברים, ואנשים לא יודעים להסביר את זה, לא יודעים להגיד לך מה לא עובד, כאילו. פתאום לא עובד, אין איתור, נהג משה לא רואים אותו. ואז 1:30, כמה שלחתי? 12 בלילה שלחתי הודעה, מצאתי את זה. אני רואה אותך יושב אבל, באותו רגעים היה 8 בערב, וחושב, רגע, אני נעשה את זה, ועושה ניסוי וטעייה ככה כמו רופא, הרבה פעמים זה מגיע אלינו באמת בקוד, שאפשר לפתור את זה בקטע של, אוקיי, בוא נערוך קצת הנתונים, נדייק לכולם שלא יהיה כפילויות בנהגים, וזה יסתדר. מחר יבוא לקוח אחר, יש לו כפילויות בנהגים, אז אנחנו לא נלך להתחיל לסדר אצל כל הלקוחות. מאוד חשוב לפתור את הבעיה מהשורש, כן. זה האסטרטגיה. אני חושב שזה יסודיות, שזה תכונה שחשובה למתכנת, אם אנחנו חוזרים לרעיון עבודה, זה היסודיות שלך, שזה יש לך את היסודיות הזאת, חשיבה מחוץ לקופסה, אני רואה אותך, כותב את הקוד, נתקל בבעיה, בסוף שאתה ניגש לבעיה ואומר, אני אמצא את הקוד זיהוי נהג, אתה לא, אתה הולך בקו ישר ומחפש מפה, מחפש משם, לא עובד, בא מלמטה, כן, יש ניסוי וטעייה, מנסה, לא עובד, נשבר, נופל, קורס, בום, שגיאה, אייקונים, אבל בסוף זה עובד, כאילו בסוף, האתגר זה, כאילו, הסבלנות הזאת שיש לך, והיכולת שלך שכל פעם אתה, זה מה שמחפש בעובד, שבן אדם ידע כל פעם לחפש 10,000 נתיבים, לא להתייאש, ולא לנסות ללכת ככה ראש בקיר, כמו האלה שבונים פאזל, וזה נראה אותו דבר, אתה יודע, 2 לפה, 2 לפה. כן. בוא נכניס את זה בכוח, עד ששוברים את הפאזל, כאילו, יצא לי לשמוע, יש לי איזה חברה שעובדת באיקאה. אוקיי. איקאה, אם אתה רוצה. אז יש חשיבות הכוחות, היא עונה שם לטלפונים, אז היא מספרת שרוב הבעיות, רוב האנשים שמתקשרים לאיקאה ולבעיות שלהם, אני לא יודע אם אתה יודע את זה, זה אנשים, אחי, ששברו את המוצרים שיש להם בהרכבה, סבבה? ומתקשרים, כל אחד מספר סיפור, מנסה לצאת מזה, מנסה להפיל את זה על איקאה, הוא אומר, זה כבר סיסטם, הם יודעים איך לעבוד עם זה, אין אחריות. סבבה, המוצר הלך. עכשיו, למה זה? בא בן אדם, רואה משהו, רואה עיגול לעיגול, מכניס, לא נכנס. בכוח. שובר. בכוח זה לא עיגול לעיגול, אז זה לחשוב, איפה זה יכול להיכנס, ההרכבה הבסיסית הזאת. זה נראה לי יסודות חשובות, שמגיעים לידי ביטוי ברעיון עבודה, אני אשמח שאתה תספר, שאתה נכנס לידי ביטוי ברעיון עבודה, הרבה פעמים אתה עושה להם את המשחק הזה, איך קוראים לזה, את השחץ הזה? כן, נכון, יש איזה משחק מתמטי, כמו סודוקו כזה. קקארו, לא משהו כזה. כן, אז אני, לא קריטי, לא חשוב שמות, אבל אני נותן איזה חלק קטן ממנו, כדי לראות איך הבן אדם חושב, לראות אותו איך הוא מתמודד עם הבעיה, לפעמים זה לא תמיד המשחק הזה, לפעמים זה בעיות תכנותיות, אבל תמיד האופן שבו אני מנסה לבדוק מבחינה טכנית את האנשים, זה לא אם הם מכירים את אותה שפת תכנות, או אם הם מכירים את אותה טכנולוגיה, זה גם חשוב, אבל יותר חשוב איך הבן אדם חושב, איך הוא מגיע לבעיה ומתמודד איתה, כי אם אתה תנסה ללכת ראש בקיר, כמו שאמרת, בפאזל אם אתה תנסה לדחוף את אותו חתיכה, זה אולי ייכנס, אבל זה לא הפתרון. ואותו דבר עם האיקאה, גם זה אולי ייכנס, אבל זה לא הפתרון, אתה תשבור את זה, או... אתה לא תקבל מוצר חדש, חשוב להגיד. זה מאוד חשוב גם בקוד, ובאופן כללי בפתרון בעיות, אם סיפרת מקודם על הבעיה הזאת שנתקלנו בה, עם הקוד זיהוי נהג והניטור רכב וכן הלאה, אפשר לפתור בכוח, אבל אז זה יפגוש אותנו בסיבוב. מאוד חשוב לפתור את הבעיות מהשורש, לבוא רגע, לעצור שנייה, לחשוב רגע מחדש, לפרק את הבעיה. בסוף פותרים את הבעיות לפעמים בכל מיני דרכים בלתי צפויות. אז חשוב ללכת בכיוונים האלה, וזה גם מה שאני מחפש. כשאני מראיין מישהו ברעיון טכני, אני מחפש לראות שהוא חושב מחוץ לקופסה, שיש לו רעיונות יצירתיים, אפילו אם הוא לא פותר את הבעיה בסוף, אבל הוא משתף אותי בדרך חשיבה, ואני רואה שהוא לא בהכרח, כי תמיד, הפתרון הטריוויאלי, תמיד יש אותו על השולחן, אומרים את זה גם שלומדים תכנות, אוקיי, אפשר לעשות את הפתרון הטריוויאלי, בסדר, ואז הדיון ממשיך, כאילו, זה שאפשר לפתור את הבעיה זה יפה, צריך לחשוב איך פותרים את הבעיה, איך עושים את זה נכון, איך עושים את זה יפה, אלגנטי, ברור, אם כבר מדברים על קוד, אז שגם המתכנת הבא מחר יבין מה כתוב. יש משפט שאומרים על קוד, אם אנחנו חוזרים עוד פעם לעולם תוכן הזה כמובן, שקוד יותר קוראים אותו מאשר כותבים אותו, בסוף אתה כותב אותו פעם אחת, עוד קצת שינויים, עוד קצת עדכונים, ואחר כך עוד דורות אחריך יקראו את הקוד הזה, ויצטרכו לתחזק אותו, ולהבין מה קורה שם. מאוד חשוב להיות
עם פתרונות טובים, חכמים, אלגנטיים, זו תכונה מאוד חשובה. אבל עם זאת, נניח, לא הייתי נכנס לעולם של הפרפקציוניזם, שגם זו תכונה לא מאוד חיובית נכון. בעולם הזה. בעולם של העובדים הפרופקציוניסטים מדי, כן, זה לא דבר חיובי, תוקע פרויקטים, קודם כל. מבזבז שעות. כן, כן, גם ללקוח, גם... עושה עסקיות אצלי. כן, כן, ואתה לא אוהב, שהזמן נזרק לפח. כמה שאלות. בצדק, בצדק. חוק ה-80%. תספר לנו קצת. על מה? על הפרופקציוניזם? כן, על החוק 80%, שאתה תמיד גם דוגל בו, תספר קצת. יש לי שאלה לרעיון עבודה, ככה שלא אנשים לא יראו ועשו לי סכם ברעיון עבודה, אבל... תחליף אותה, אל תדאג. יש לי, כן, אני אתפוס שאלה אחרת. אז יש לי שאלה, ככה ששורף אותה. אז אני שואל אותה, מה אתה יותר? תקתקן או איכותי? איך אתה עושה את המשימות שלך? אנשים תמיד אוכלים משבר, חושבים, מה הוא רוצה לשמוע? ובתכלס מה אני רוצה לשמוע? אני רוצה לשמוע שבן אדם יודע להיות מהיר. כאילו, אנשים, יש הרבה שאומרים, איכותי, בטח אני איכותי, כמה שצריך, שאתה לא עושים לי. כל הלילה אני יושב פה ימים, חודש, אני יושב על זה איכות. לא רוצה שתשב חודש. אחי, לא, תשב חודש, אז תשב לך משכורת חודשית על זה, תגיד לי. לא, אני רוצה שזה יקרה, גם אם זה לא 100%. אז סבבה, מלטשים את זה, מה, אני מעלה את הקוד שלך, תגיד לי, כאילו, זה לא שצחי יעלה את הקוד שלך, כאילו, אל תחמיא לעצמך, כנראה שלא. מישהו יעבור על זה, כאילו, בסוף, אנשים עוברים על זה, זה חלק מהסיסטם, כאילו. אתה תקדם, אחי. תקדם, לא עובד לך, תקדם. תעשה זה, אני רואה שאתה רואה, יש לך איזה מתכנתת שהיא עושה לך דלג על המשימות שהיא לא מצליחה, כן. וזה טוב, מאשר להתעקע, כן. חודש. לא יקרה חודש, אבל יום, זה גם הרבה. כן, לגמרי, לגמרי. אני לפעמים נותן למתכנתים שלי, אני אומר להם, האמת שעכשיו עשיתי את זה, השארנו את המשרד מאחורה, ואני מחר ספציפית לא יהיה במשרד, אז אמרתי להם, תקשיבו, הנה... מחר בחרתיים ראשון שני יש לציין. לא, זהו, אבל... לא, המטרה חשובה ללמד הייטקיסטים במדינה שלנו פה. כן, זה מדי פעם אני חוטא בללמד, כן, זה גם חשוב. אז אני משאיר אותם עם המשימות, כמובן שקשורות לעולם תוכן שהם התעסקו בו, עכשיו שני מתכנתים ספציפית, שניהם, אמרתי להם, אני משאיר לכם את הרשימת משימות, תסננו את הרשימה, אתה אחראי על פיצ'ר א' או עמוד א', ואתה אחראי על האפליקציה של אותו מוצר, כל אחד בשלו, תשבו רגע, תעברו 30-40 דקות על המשימות, ואני רוצה שתוציאו לי משם את המשימות שהכי קצר לבצע, בואו נעשה אותם, לתקתק אותם, יש פה רשימה, כל אחד קיבל רשימה של 100 שורות בערך, כל מיני דברים, חלקם ארוכים, מסובכים, וחלקם קצרים, זה נרשם בסוף באותה רשימה, כל דבר, גם פיצ'רים חדשים, גם לפני שזה נכנס באמת לתוך המשפך תהליכים שלנו, נקרא לזה, אני יודע, ממש המערכת שאנחנו מעלים במשימות וכן הלאה, אז נתתי להם לשבת על זה, תכף נחזור, נראה מה התוצאות, אבל המטרה... טובות, יש לך צוות טוב. כן, יהיו תוצאות טובות. המטרה להגיד לי מתוך 100 משימות, תשמע, 50 צ'יק צ'ק אפשר לתקתק, 50 זה פיצ'רים גדולים, לוקח זמן, מעולה, בואו נעשה סדר, עכשיו ביומיים 3 שאני לא נמצא, תקתקו את כל ה-50, אני רוצה לחזור שזה מוגמר, זה לא משימות מסובכות, רגישות, זה בסדר, רוצו על זה. לפי שאתה אומר את זה, יש קטע ב-QA, שבן אדם בסוף, כאילו, הצרכן קצה שמנסה להסביר לך לתקן את הדברים, אתמול אמרתי את זה לצח. אחי, זה משימה מספר 72. כן, אוהבים את זה. עוד שבוע אם זה יהיה איזה, וואו, איזה צוות, כאילו. כן. אנשים מתים, אבל אתמול אמרתי את זה לצח, על הבוקר אין את זה. צח אמנם חולם בקוד. כן. אתה חולם בקוד, תגיד? אם אני מתכנת הדשות הקטנות של הלילה, זה מתגנב לי שם לחלומות. וואלה, יפה שורות ככה רצות. לא, בדיוק, פתרון של בעיות, סיטואציות, קוד זיהוי נהג ביתורה, כל מיני. יפה. הולך בלילה, אתמול בלילה, דיברנו עד איזה 2, אז גם במיטה אומר, רגע, אולי אני אבדוק את הדבר הזה, רגע, צריך לבדוק את זה, בבוקר, אני רושם, אני יודע, אני רושם לעצמי, בוואטסאפ שלי, כל היום שיחות עם עצמי, הודעות. יש את הקטע שאתה רושם לי בלילה, טיפלתי בזה, אני הולך לישון לילה טוב, ואז אני רושם לך כמה דברים, וי כחול, איזה 20 דקות, טופל. לך לישון. יש דברים חשובים לבוקר, ספציפית אתמול אלינו גרסה חשובה, לא רק יציבה, היא הייתה יציבה, היה צריך שהפיצ'ר יעבוד במלואו, זה היה חשוב, וזה גם עניין אצלנו, תשמע, לקיחת אחריות, עברנו פה בחברה, בפרו אלגוריתם, כל מיני מתכנתים, וכל מיני, באמת היה פה כל מיני גלגולים, והעניין הזה של לקיחת אחריות, מאוד מאוד חשוב, גם מתכנתים אצלנו, גם אני מול עצמי, בסוף לוקח את זה בחשבון, מאוד חשוב.
אתה לא יכול לכתוב קוד, בטח לא לעלות אותו לאוויר, כן, אבל גם אם אתה משגר אותו למי שאמור לבדוק, לעשות לך קוד ריוויו ולבדוק אם הקוד טוב, מאוד חשוב שתשגר אותו שאתה בטוח בו, כי אם אני בא מקבל קוד, אומרים לי סיימתי, אני לוחץ על הכפתור הראשון, הקוד קורס, חוסר אחריות מבחינתי, זאת אומרת, זה מה זה חשוב בסוף, אתה יודע, כי ללקוח בסוף לא אכפת לו מכלום. הוא רוצה שיעבוד, אם לא עובד לו מערכת חרה, אתה יודע איך זה, אמרתי לך פעם, נסענו בכביש 4 ליד איזה בניין של איזה חברת הייטק ענקית, סאפ, כן, בניין מטורף שם בהרצליה או רעננה, בניין יפה, מפואר, ואני אומר, תראה איזה בניין, תראה איזה בניין, ואנשים, יש אנשים, ברור אנשים שמתים על המערכת, אבל יש אנשים, קל להישרף, יש אנשים יגידו, סאפ זה חרה, או זה, חרה תוכנה, אחי, תראה איזה בניין, מיליארדים בעולם, אתה חרה, אני לא משתמש באז'ור, תגיד, אתה נורמלי, או AWS, אתה לא, אנשים שורפים מהר תוכנות, ברור שהדעה של הרבה מהם לא רלוונטית, אבל חשוב מאוד לתת תחושה מצוינת ללקוח בקצה, אפילו ChatGPT, תראה עכשיו יצא ChatGPT 5, לא מזמן, לפני איזה חודש, ותראה בקבוצות שמדברים מתכנתים וזה, עולם ההם, מלכלכים עליו, שורפים, אנשים עוברים, ביטלתי את המנוי, כאילו, יש גם תגובות כאלה, למרות שהיו מרוצים שנתיים. קל להישרף, אתה יודע, מאוד חשוב לקיחת אחריות, להוציא את המוצר טוב, הוא לא חייב להיות מושלם, אבל הוא חייב להיות איכותי, הוא חייב להיות טוב, לענות על הציפיות לכל הפחות. אם יש כפתור שלא עובד, אני אומר למתכנתים, תוריד את הכפתור בינתיים, שלא יהיה כפתור, לא עובד, שלא יעבוד בערך. אנשים לא אוכלים טוב באגים. כן, זה גרוע. אנשים לא מוכנים לאכול באגים. לא. היה לי איזה קטע, הזמנתי, עכשיו שחקתי חופשה לתאילנד, לחודש, ואשתי רצה, יש נני כזה, נני בתאילנד. זה נהוג. זה נהוג, כי יש איזה אתר, לא חשוב שמות של נני, שמדובר וזה, והיא אומרת לי, רק משם נזמין. סבבה. ואז אנחנו נכנסים לאתר, וסתם, כל מיני דברים קטנים, כאילו, שאתה נכנס, ואתה רוצה לעשות נני בכל אזור, ואתה לא יכול להיכנס לאותה נני, ולראות אם היא פנויה, ואם היא לא פנויה, אז אתה צריך להתחיל כל הדרך מחדש, וכשאתה חוזר אחורה, היית בעמוד 7, זה מחזיר אותך לעמוד 1, ואז אני אומר, בוא'נה, איזה QA גרוע, מה זה, איזה UI, כאילו גרוע. ואז אני אומר, היא מדברת איתה, והיא עונה לה ב-11 בלילה, הבחורה הזאת, תחשוב איזה חשוב לעסק, והיא אומרת לה, צלמי לי מסך מה לא טוב. אז אני אומר לאשתי, מה אני עושה לה QA עכשיו? ואשתי אומרת, וואי, כנראה המוצר לא טוב, כנראה זה לא איכותי, זה לא אמין. כאילו, בונה, הבחורה עונה ב-11 בלילה, בנתה מוצר, תראה איזה המלצות היא ראתה עליה, ואשתי זה עובד עליה באינסטגרם, כל היום מזמינה שטויות הקופסאות. ובסוף היא לא רוצה אותה, הזמינה מאיזה נני, כאילו, שהיא ראתה בפייסבוק, בתגובות, תבין איזה קל להישרף. זה הפנים של החברה, אחי, זה הפנים של החברה, עם המוצר שלך, אתה לא נותן הרי שירותי תוכנה, לא אנחנו, אותה נני, נותנת שירותי נני, כאילו, ואתה צריך לסמוך עליה בגלל המלצות, בגלל שהיא עונה ב-11 בלילה וכו', ובסוף על קוד, שמתכנת אחר, מאוקראינה, כנראה, כן, אולי הודי, אולי יש הרבה בעולם ארגנטינה, יש כל מיני מתכנתים, אז הוא כתב לו את הקוד, טעה, עשה, או לא אפיין כמו שצריך עד הקצה, לא הבין את הלקוח קצר בתקשורת, ובסוף אתה מתאכזב ולא מזמין, כאילו זה עד כדי כך, וזה אפילו לא קשור למוצר, היא עושה נני. האיכות יכול להיות מאוד גבוהה, כנראה שהיא גבוהה לפי המלצות. כן, סיכוי, יש בזה הרבה היגיון. בוא נדבר על הנושא הזה של האפליקציות, שיש קטע, היום מי שמבין פחות עושה את זה, אבל יש קטע לתוכנות ישנות להוציא מלנת אלפים של אפליקציות, כאילו, היום כמה אפליקציות יש לך בפלאפון כבר, אני... כן. זה דיבור חזק כבר כמה וכמה שנים בעולם הזה של הייטק שכבר לא מורידים אפליקציות. לא מורידים, יש אפליקציות כאילו מרוכזות, וולד כזה. כן, למרות שהיום ראיתי שאגד השיקו אפליקציה חדשה. כן, אג, ראית? כן, אמרת לי, במקום מוביט. במקום מוביט, מתחרים בהם, אבל זה הקונספט של האפליקציות היום. אבל זה גם מרוכז. בדיוק, מעין אפליקציות מרוכזות של ניהול נניח של תחבורה ציבורית, זה מוביט. או האג האלה, בוא נראה איך הם יצליחו. כל הפיצריות האלה שלהם, אפליקציה לפיצריה, תרדו לי מהווריד. תרדו לי מהווריד, מה, אני רוצה שיחזיק אפליקציה של הפיצריה שלכם? סבבה, זה טעים. כן, יש וואט. זה טעים, אבל לא. נכון. אז איך אתה פותר את זה? איך אתה פותר את זה? כאילו... כל מיני דרכים יצירתיות, האמת, תראה, העולם של הווב במובייל נהיה מאוד נגיש. אבל זה לא כאילו קצת גרוע, כל הווב הזה? זה לא מיושן? לפני אפליקציה? תלוי מה המטרה, אם אתה רוצה להמשר ממשק ובאמת מהירות וכולי, אז כנראה צריך אפליקציה. השאלה מה המטרה, אם המטרה היא לספק לאיזשהו בן אדם בקצה בסך הכל חיווי על איזשהו משהו שקורה, איזשהו הזמנה שלו, אם נדבר עכשיו סתם דוגמה על טיסות, שאתה מגיע, היום הרי אין כרטיסי טיסה, כולה עם הטלפון,
בלי אפליקציה, נכון? יש לך איזה משהו נכון. במייל שנכנס אליו, או איזה קישור, והנה העולם הזה עובד נהדר. או אם כבר דיברנו לא מזמן באמת על הניטור רכב, שבמקום לעשות אפליקציה לאנשים שיראו איפה הנהג בהסעה שהם עולים פעם באף פעם, שולחים להם קישור דף נחיתה. כן, עמוד נחיתה כזה, שהוא זמין כזה לאותם 24 שעות, או לזמן של הנסיעה, פלוס מינוס, נכנסים, רואים איפה הרכב. אז השאלה מה המטרה? אם המטרה היא לתת שירות רגעי, כמו עם כרטיסי טיסה, כמו עם לראות איפה הנהג של ההסעה, שאוספת אותך בפעם שאתה נוסע לחתונה, וכן הלאה, אז הווב זה פתרון נהדר. אבל תפעולי נגיד, עכשיו עובדים שלך, שאתה רוצה שתשתמשו באיזה אפליקציה יומיומי, אז כן, נכון, מסכים. אז היום העולם של האפליקציות, ככה לפחות מהחוויה שלי, מתחלק באמת לאפליקציות המרוכזות האלה, הגדולות, הענקיות, הוולט, המוביט, וכיוצא בזאת, יש אין סוף רשימה של ג'ימייל, וזה דברים שכבר אין להם תחרות, או מאוד קשה להתחרות איתם, אם אתה לא מאוד עוצמתי, ומצד שני, כל מיני אפליקציות פשוטות יותר, אבל הן ארגוניות, זאת אומרת של החברה שאתה עובד בה, שעון נוכחות, בקשה של חופש, הגשת משמרות, זאת אומרת, מקום שאתה מתנהל באופן קבוע יומיומי, כן, מחר אתה עוזב את העבודה בתור מלצר. אם אתה מזמין פיצה יומיומי, סבבה שלך אפליקציה של פיצה את. כן, נכון, נכון. אם אתה ממש דפוק על פיצות. לגמרי. אני אומר, קודם כל מאוד מעניין. לגמרי. מאוד מעניין כל הנושא הזה של פיצות, עשית אותי רעב, אני חושב שאנחנו נלך מפה לאכול פיצה. אבל בוא נדבר קצת על בינה מלאכותית ו-AI, שזה הדבר הכי חזק היום, כאילו. כן, וואו, הייטק מתהפך. כן, יש לי גם מלא שאלות לשאול אותך, גם בנושא הזה, קודם כל בוא נתחיל מה זה בינה מלאכותית היום, כאילו, איך אתה רואה בינה מלאכותית היום? שאלה ענקית, תשמע, אני באמת גם מאוד רוצה לשאול אותך איך אתה מנצל את זה בעסק שלך, כי אני רואה גם שאתה משתמש בזה המון, ולא רק אתה, ומי שלא משתמש, ברור, ולא רק אומרים את זה שהוא נשאר מאחורה. איך אני רואה את זה היום? הבינה מלאכותית, תשמע, זה לא רק הצ'אטים האלה למיניהם, יש אין ספור כלים, החל מתמונות ווידאוים, ואחד הכלים הכי חזקים, אם אני בעולם תוכן שלי מתעסק בקוד ובתוכנה, אנחנו חווים את זה על בשרנו, את המהפכה, זה ממש בלתי נתפס, כל העולם הזה של הסוכנים, האג'נטים בעצם שמפתחים, באמת כל החברות ענק מוציאות כל מיני סוכנים כאלה ואחרים שיודעים לעשות דברים, אז אני שומע אנשים מעולמות תוכן שונים, אם נקביל את זה גם לצופים שלנו, שאולי לא מעולמות התוכנה בהכרח, אז שמעתי חבר שהזמין מזה כרטיסים לקולנוע, הזמין, רשם אני צריך במודיעין, זה כרטיס לסרט, הפעיל את הסוכן, והוא נכנס לעמוד, לאתר, הוא אמר לו, רק תכניס פה את האשראי, את האישור של הסוף, והוא לוחץ, ולבדוק מיילים, או לענות למיילים, ועולמות תוכן ענקים, ומי שלא שם, אולי זה מרגיש כמו, הרבה אנשים מתעסקים ומשתמשים בכלים של הבינה מלאכותית, כמו משחק, כאילו, בוא תכתוב לי שיר, או תכתוב לי ככה, זאת אומרת, כל מיני דברים די פשוטים, מתכון, שזה אחלה, גם אני מבקש ממנו מתכון לפעמים. אוקיי. אבל המהפכה כאן, זאת אומרת, דברים ממש מתקדמים בצעדי ענק, אני מרגיש את זה, אם נחזור עוד פעם לעולם של התוכנה, ממש ברמה היומיומית, יצא לי לשבת באחד הערבים, גם ככה בערב, על הספה, עם המחשב חצי כוח, ולפתח איזה 2-3 פיצ'רים לבד עם האג'נט, זאת אומרת, אני מפעיל אותו, מבקש ממנו את המשימה, האג'נט של קרסר, שיודע להחליט איזה מנוע, אתה פחות מכיר, אבל האמת שהרבה חברה, אני העברתי את החברה שלנו לכלי הזה, בגלל ששמעתי ממכרים שחברות גדולות שהם עובדים בהם, כל מיני מתכנתים, ארכיטקטי תוכנה, שסיפרו לי שהחברות שהם עובדים בהם עוברות להשתמש בקרסר, אז אני גם קיבלתי החלטה כזאת אחרי שבחנתי אותו בעצמי, שגם החברה שלנו באופן קבוע במקום ויז'ואל קוד ישתמשו בקרסר, ואתה משגר, אתה יכול, כמובן הוא עוזר לך השלמה אוטומטית וכל הדברים הטריוויאליים, אבל אתה משגר לו משימות, הוא מתקתק אותם עד הקצה, משנה בקוד, משנה, ואתה יכול לבדוק. איך אתה יודע שהוא שובר לך את הקוד, אבל אתה פעם מה שובר לך את הקוד, אני זוכר, לא? היית מספר. קודם כל הוא ישתפר מאוד, אבל אתה בודק אותו, תשמע, לא כל דבר אני מקבל. אם אני מבקש ממנו משימה פשוטה והוא מתחיל להתפרע, אני אומר לו, עצור, סטופ. יפה, הוא משתולל, הוא רץ, כמו בצ'אט GPT, מתחיל לענות לך על דברים. כן, הוא יכול, מתחיל לשנות לי כמה קבצים ועוד שורה ועוד שורה, אחי. כל שאלה תשובה צ'אט GPT, גם אם אין לו לא יודע מה התשובה. נכון, לא נכון, חרטט לנו בביטחון. כן. השפות, עכשיו באפליקציה שאמרתי לך להוסיף שפות. וואו, כן. היה אירוע. ערבית, רוסית, איזו עוד שפה היה? אנגלית ועברית, כן, ממש, אחי. זה היה,
אני זוכר שישבנו עם איזה הייטקיסט, אבל תמיד היה גוגל טרנסלייט, לא כאילו, אני לא הבנתי, אמרת לי את זה, כאילו גוגל טרנסלייט תמיד, עד לא מזמן, אני לוקח משהו באנגלית, תרגם אותו לעברית. כן, אתה לא מבין, בקוד, לקחת תוכנה, מי שפה, מי שמקשיב לנו ומבין קצת תוכנה, יודע שוואלה, לקחת תוכנה שקיימת, שיש בה הרבה עמודים, ולהפוך אותה משפה א' לשפה, או לאפשר בה עוד שפה, זה לא כזה טריוויאלי, זה לא כזה פשוט, כי בסוף רשום לך כותרת, לא יודע, עמוד הבית בעברית, אז רשום בקוד עמוד הבית, או זאת אומרת, זה יכול להיות כתוב גם במקום נפרד, לא בהכרח כשרצים לתוך פרויקט, בונים אותו מלכתחילה, כאילו בצורה הכי מפורקת, מודולרית בעצם, שאתה יכול לקבוע את המילים בכל מיני שפות. לפעמים מתחילים, רצים, בעמוד הבית, פשוט כותבים עמוד הבית, ועוד מלא מקומות בפרויקט, כתוב פשוט בעברית, או לא משנה, באנגלית. ביקשתי מה-AI, אמרתי לו, תתאים לי את זה לאפשרות, בכלל אפשרות, לא התרגום עצמו, התרגום עצמו יש גוגל מפות, גוגל תרגום. האפשרות שאני אוכל לשלוט בשפה, זאת אומרת שלכל מקום שרשום עמוד הבית, יהיה בעצם 4 גרסאות, או 5 גרסאות, או כבר אין סוף גרסאות כמה שאני רוצה, בכל שפה שאני ארצה, והכל מרוכז כמובן בקובץ אחד, כל המילים מאורגנות שם. אז עבודה, בסדר, מתכנת יכול לעשות את זה, לא עשיתי את זה על אפליקציה מאוד מאוד גדולה, על אפליקציה נגיד בינונית מינוס, בגודל שלה, אז אתה מפעיל את הסוכן, הוא עובר על כל הקבצים, לוקח את כל המילים בעברית, ומרכז אותם לקובץ מסודר, מארגן, מחליף במקום עמוד הבית, שם שם את התבנית, ואז בעצם הוא פשוט עשה את זה, את כל הפיצ'ר הזה. ואני זוכר שישבנו עם איזה הייטקיסט לפני איזה חצי שנה, 8 חודשים, הייטקיסט מבוגר, עשה כבר את האקזיט שלו, אם אתה זוכר. אז הוא אמר לנו, רגע, אבל זה בנוי נכון? זאת אומרת שאני אוכל להפוך את זה לאנגלית? אמרתי לו, כרגע לא, אבל בסדר, זה יטופל בהמשך, וזה משהו שקצת נגרר, ווואלה, היה תקתק את זה, כאילו, וזה לא היה, אחי. כאילו, ממש, זה מדהים. וואי, יפה מאוד. זה דברים טובים שיש ל-AI, הוא חוסך המון זמן. כן, גם זה לא משימה מסובכת, זה רק משימה טכנית, צריך לעבור קובץ, איפה שרשום עברית, לשים את התבנית, איפה שרשום עברית, לשים את התבנית. שבכלל ה-AI יש לו משהו שהוא יודע לפתור דברים טכניים. שאנחנו מדברים פה על החשיבה מחוץ לקופסה, שזה, המתכנת הוא לא צריך להיות רק טכני, הוא צריך גם לדעת לחשוב. זה AI פחות טוב. מסכים, פה הוא בדיוק נופל, בלהבין את הבן אדם, חוץ מזה שהבן אדם לא יודע להסביר את עצמו. בן אדם יושב מול השט, אומר, אתה יודע, אפשר, ה-AI לא מבין ציניות, ולא מבין שמתבדחים איתו, ולא מבין שאתה, אתה יודע, לפעמים אפשר, מה, אתה לא מבין? אז אתה יודע, הוא יכול להבין את זה כאילו, אתה יכול לרשום ל-AI, מה, אתה לא מבין מה אני רוצה, אז בכלל הוא, אתה לא מבין, כן, אני לא מבין, כאילו, אתה יודע, הוא יכול לענות לך, אחי, מה אתה רוצה, אני צוחק איתך, אני ציני איתך. כן, בלהבין את הבן אדם הוא נופל. יפה. בוא תספר לי גם אתה. כן. אתה גם ממנכ"ל את החברה שלנו, ויש לך הרבה עסקים. ואתה משתמש בו הרבה גם כן, בעולם שהוא לא טכני בכלל, בעולם העסקים, בעולם החוזים, בעולם היום בא אליי נהג. היום אם אתה כבר שואל אותי, ואמר לי, אני יוצא לפנסיה ב-20 לנובמבר. מזל טוב, אמרתי לו, אתה ממשיך לעבוד? כן, יופי. נהג טוב, בחור טוב, באמת. אז הוא אומר לי, כאילו, באמת בחור טוב, אז אם הוא ישמע את זה, כאילו, באמת, שידע. כן, הוא לא ישמע. אז בקיצור, אז הוא אומר לי, אני הולך לקבל ככה וככה פנסיה, ואני רוצה לדעת איך זה הולך לי לתורגם עם המשכורת. בבקשה, ChatGPT, פותח את ChatGPT, רושם, אומר לליאת להביא את התלוש האחרון שלו, רושם כמה הוא מקבל, הוא מסביר לי, אוקיי, בגיל פרישה יורד לו הביטוח לאומי, מרוויח 450 שקל, הוא מרוויח את זה, הוא צריך להפקיד לו קופה נוספת, הוא יכול לוותר עליה, הוא עושה לו ככה 3 דברים, כי הוא ממש מראה לו, הנה זה תשובה של דוקטור. במקום לנבור עכשיו באתר כל זכות וכאלה. לא קשה לחשב, צחר, זה, בודקת עם דודה שלה, כן, גם חוץ מזה שהוא לא היה צריך. נותן תשובה פרקטית גם, הוא מחשב גם. זה גם כאילו, יושבתי מחשבון, יש פה עניין של איזה חצי שעה עכשיו. כן. נותן לך איזה תשובה ראשונית פצצה, כאילו, זה, הרבה דברים כאלה, אני יורה על ChatGPT, כאילו, זה ממש עוזר לי. כן, גם כמו שאתה אומר, חוק ה-80-20, אתה לא בהכרח עכשיו צריך 100% דיוק על השאלה, אתה צריך תשובה פלוס מינוס מה עומד לקרות. מכתב לשימוע, אתה יכול לדעת, אני צריך מכתב לשימוע, 1, 2, 3, שם העובד, תעודת זהות, טק, מה שאין לו, הוא אומר לך, תמלא לי את זה. גם עובד מושלם. מדהים. כן. אז אני ממש, אתה יכול לעבור על ChatGPT שלי לראות כל מיני דברים, כאילו, ממש, כל מיני דברים שאני נכנס ולדבר איתו. כן, חופשה לתאילנד, שאני עשיתי עכשיו, מתכנן איתו, אני אומר לו, מסיים תינוקת בת 1 וחודשיים, ומה אתה ממליץ לי, אני נותן לו מלונות, הוא אומר לי, זה, אתה יודע, הוא לא אוהב להגיד לא בביטחון. כן. הייתי ממליץ לך יותר על.
שם אתה צריך לדעת פני הפרסה. אבל בוא נדבר אנחנו כבר בנושא של בינה מלאכותית. הייתי רוצה לדבר על הסכנות של בינה מלאכותית. קודם כל, לפני הסכנות של בינה מלאכותית, אני אשמח לשמוע ממך באמת על מה רציתי להגיד לך? סליחה. אז קודם כל, בוא נדבר על הסכנות של בינה מלאכותית. בוא נחזור לסכנות של בינה מלאכותית. איך אתה רואה את הסכנות של בינה מלאכותית? תראה, זה מהפכה, זה המצאת המאה, גם אם אנחנו עוד בשלבים מוקדמים של המאה הזאת, אנחנו רק בשנת 2025, אז ויש עוד 75 שנה למאה הזאת, זה אחת המהפכות הכי גדולות, לך תדע מה יהיה עוד 25 או 30 או 50 שנה, כן? אבל זה איזושהי התחלה של מהפכה, שכבר היום נוגסת בעולם העבודה בהייטק, אני בטוח שכל מי שמוגדר ג'וניור או בתחילת דרכו בהייטק מרגיש את זה, אבל אני תמיד אוהב להסתכל על הדברים בחשיבה כמה שיותר גנרית וכללית, ולא בכך שזה הנקודה, העניין של העולם התעסוקה, זה גם, אבל זה מאוד מעניין מה יהיה איתו כשימציאו, אתה יודע, איזושהי בינה מלאכותית כללית, מדברים היום AGI, זאת אומרת, איזו בינה מלאכותית כללית, שתדע הכל ויהיה לה רגש, ואתה יודע, כמו סרטים, שהיו פעם, מדע בדיוני, היום זה המציאות. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, כי העניין הזה של המצאת המאה הקודמת, אתה בטח יודע שהמצאת של המאה הקודמת זה היה פלאפון הנייד. פלאפון, האינטרנט. כאילו, טסנו לחול, מטורפות. אנשים הגיעו לחלל, כן. ובסוף זה היה המצאת. היום אנחנו מבינים שזה באמת משהו מטורף, כאילו. פעם אומרים, מישהו היה נתקע, בלי דלק נגיד, הוא צריך לרדת, לדפוק לאנשים בדלתות ולבקש שיחה. שלא את הפלאפון הנייד, לבקש שיחה בשביל להזמין שגריר, או לא, שגריר כמובן, אבל להזמין מישהו שיחלץ אותו, כאילו. כן, זה היום יש לך פלאפון נייד, אתה מקשר, אם מישהו לא זמין, זה כאילו סיטואציה. כן. הוא לא זמין, נגמר לי הבטריה, חבר מתין, אבל כאילו, סיטואציה זה כאילו בייסיק, לכולם יש פלאפון נייד, ילדים, מסתובבים פלאפון נייד, רוצים לשדרג להם. כן. לאייפונים. מהפכה של ממש. בוא נדבר על הסכנות, אמרנו סכנות, אני רוצה לשמוע סכנות, נגיד אני, ראיתי פעם סרט, בשנת 2004 יצא סרט שיקרא איי רובוט, אני רובוט בעברית. כמו השואב אבק. כמו השואב אבק. איי רובוט. וואלה, לא חשבתי. אז הסרט הזה הוא עם וויל סמית, מי שמכיר, ובעצם זה מדבר על רובוטים, אני מאמין שהרוב ראו אותו, מי שלא זה חור בהשכלה עכשיו ללכת לראות את הסרט סרט גדול. אז יש קטע בסרט, קודם כל זה על העולם בעתיד, שיש רובוטים, כל אחד יש לו רובוט, סבבה, יש לך כלב, יש לך רובוטים אדומים כאלה, זה הצעקה האחרונה שלהם, שהרובוט עוזר לך בבית, כל מיני דברים, עושה לך קניות, עוזר לסבתא לעשות קניות, אתה רואה, כל אחד יש לו רובוט. כאילו זה הלוז, כל אחד יש לו אותו היום, כל אחד יש רובוט, ואז יוצא הרובוט המתוחכם ביותר, רובוט חבל שנקרא NS5. כן, אוקיי. NS5, אני זוכר שקוראים לו בסוף הסרט. אז הרובוט הזה הוא כאילו מתבטא בזה שיש לו רגשות, שהוא יודע לחשוב לבד, והוא בעצם יש לו איזה בינה שהיא יודעת לחשוב הכי טוב מה טוב לך. אתה רואה, יש קטע שרואים ילד בוכה, והוא יורד על הברכיים לחבק את הילד, כי הוא יודע שהחיבוק שלו יגרום לילד לא לבכות. או שהוא רואה ילד רץ לכביש, והוא בא ועוצר אותו, או עוצר את האוטו ככה, ואז כאילו זה הטריילר של הרובוט הזה, וכולם קולים את ה-NS5 וזורקים, עושים טריידין על הרובוטים האדומים. ואז במהלך הסרט, כאילו כל הפואנטה של הסרט, שה-NS5 מתחיל להשתלט על העולם. הוא רוצה להשתלט על העולם, הוא מבין שאנחנו כבני אדם, אנחנו לא עובדים תמיד רציונלי, אקסלים וזה. הנה פוטין עכשיו, אוקראינה באה לו לא טוב, אגו, שמיד את אוקראינה, לשרוף את המועדון, מה שנקרא, 3,000 אנשים מתים ביום, אין היגיון. כן, לגמרי. למה ככה רבים על נאטו? לא רציונליים בכלל. לא רציונלי, אז בסוף הרובוט בא ואומר, רגע, יש פה מלחמות, אנשים נהרגים, תאונות דרכים, אתם גרועים, אני אנהל אתכם, פחות ימותו, הנה אקסל. פחות אנשים מתים, הוא גם מסביר את זה. ואיך הוא עושה את זה? הוא הורג אנשים בשביל להשתלט על העולם, והוא מסביר שהדרך הזאת היא להשתלט על העולם, ואנשים שימותו בדרך, זה ינצל את האינטרס בשביל לשמור על האנושיות. ובסוף וויל סמית כמובן מנצח, וואי איזה סרט ספוילר, זה כבר לא שווה לראות את הסרט, והורס את הרובוטים הזה, והרובוטים האדומים חוזרים, כי הם בסרט, הם מגנים עליהם, רואים בסרט, הם גם מגנים, כי הם לא חושבים יותר מדי. נתת לי פקודה, אני עושה, אני לא מתחיל לחשוב עכשיו מה הכי טוב. מאוד מעניין מה יהיה עם זה, מאוד מעניין מה יהיה עם זה בעתיד, עם הבינה מלאכותית כללית. הכיוונים באמת של החברות הענקיות כל הזמן משתנים, מתעדכנים, אבל כל הזמן מדברים על זה, על ה-AGI, על הבינה מלאכותית כללית, שזה ה-NS הזה שלך, שזה משהו שכאילו יודע הכל וחושב בעצמו. אבל זה קורה היום, לא, הוא חושב בעצמו באיזשהו אופן. זה בדיוק המהפכה, תשמע, הבאנו מכונה למצב שהיא יכולה, זאת אומרת, אתה לא בהכרח מרגיש שזה מכונה. אתה יודע,
שומע אבא שלי בתחום החינוך, אז הוא מספר על התלמידים, הוא אומר, יש פה תלמידות, הוא חבר שלהם, כאילו בבית ספר, הצ'אט GPT, אני אדבר עם צ'אטי, כאילו יש לו שמות כינוי. וואו. זאת אומרת, זה ממש כמו בן אדם, אנשים מרגישים, וזה מהפכה מטורפת, זה בסך הכל, כשאני מלמד תוכנה, אז אני אומר לסטודנטים בתחילת הדרך, תחשבו על זה שאנחנו כותבים מילים בסוף במחשב, בואו, קוד זה מילים, אנחנו לא עושים שם ציורים, עושים איזה דברים, בונים עם מסמר ופתיר, רושמים מילים, עוד מילה, עוד מילה, עוד מילה, עוד מילה, עוד קובץ, עוד מילה, המילים האלה בסוף זה ברזלים, הרמה של ברזלים, פה יש מלא מלא מנורות קטנות, מלא מנורות קטנות, ואנחנו בסוף משפיעים על איזה מנורה נדלקת, כאן בלבן, כאן באדום, ובסוף יצא תמונה יפה של משהו, בסוף זה מה שזה. אמרת לי פעם, והדבר הזה אותו דבר, רק יודע עכשיו כאילו להביע רגשות, להבין אותך, להיות קשוב אליך, אחי, ברזלים, זה עדיין כמה ברזלים, קצת סיליקון, פחם דחוס, זה הסיפור, ויוצא לך הדבר הזה, מהפכה. אמרת לי פעם שבצ'אט GPT ביקשתי תמונה, ואז אמרתי, תשאלי לי משהו כתב בתמונה, אמרתי, אחי, הוא עכשיו יורד על כל הפיקסלים, עכשיו הוא נכנס פיקסל, ומשנה, כאילו, זה לא עכשיו לוז צד ימין למטה לשנות הריבוע הקטן, רק תוציא לי את הדבר האדום הזה, לא, כי הוא יורד על כל הפיקסל. כן, זה מדהים לגמרי. וגם זה משתפר, זאת אומרת, במקום לחזות היום פיקסל ליד הפיקסלים שבסביבה שלו, הוא מסתכל על כל הקונטקסט הגדול של כל התמונה עם המלל ומחליט באיזה צבע הפיקסל הזה, ולידו, ונוצר תמונה מדור. אני בטוח, אתה התנסית מלא, אתה לא מפסיק להוציא תמונות ולוגויים חדשים ואייקונים ופרסומות מהצ'אט GPT ומהחברים שלו שבעצם יודעים לייצר תמונות. בסוף זה פיקסלים, צבעים, וזה מטורף שמחשב יודע כאילו להשיג את המסקנות לבד ולהגיע לתוצאות, להבין את מה שאנחנו מדברים איתו. זה החסרונות שלו, אבל שאתה לדבר עם בן אדם לפעמים יותר כאן, נגיד אני מדבר עם מעצב, אני מסביר, אחי, רק את האדום הזה הוא מבין. הוציא את האדום הזה, הוא מתחיל עכשיו להיכנס פיקסל, כל שתיים להיכנס למיקרו, כאילו זה בעצם החסרונות שלו, שהבינה מלאכותית לדעתי, כאילו, כל דבר נכנס לך, מזיז כל דבר קטן, כאילו, הוא לא יודע להבין מה שנקרא סלנג עממי כזה. כן, לגמרי. תראה, אנחנו לקראת סיום, איך אנחנו נרצה לסכם את השיחה המעניינת הזאת? וואו, המון דברים למדנו פה, קודם כל דיברנו על העניין של המתכנתים, הקטע הזה של לחשוב מחוץ לקופסה ולא רק להיות טכניים, שזה דבר מאוד חשוב, כי אנשים מסתכלים תמיד מתכנתים שבאמת טכניים ויודעים לכתוב וזה, וכזה מהר הוא כותב את הקוד, אבל כן, חשוב צריך לדעת לעצור, לחשוב מחוץ לקופסה. משל הפאזל. כן, לגמרי, משל הפאזל ואיקאה. פיצות, בבקשה, תפסיקו עם האפליקציות האלה. כן, תכנסו לוולט. אני ממליץ לעשות מרד. למחוק את כל האפליקציות ביום אחד, ככה לעשות ממש, סתם לא, רק טוב, שיהיה בעולם הזה. אז דיברנו על זה, דיברנו על זה שאתה חולם בקוד, שזה על הפנים, אחי. אבל בסדר, כל אחד והסריטות שלו. ודיברנו על הבינה המלאכותית, שזה בעצם הדבר, זה הצעקה האחרונה עכשיו. אתה ממליץ לאנשים ללמוד את זה? מישהו לא ממליץ? זה העתיד. זה העתיד, והשאלה היותר מעניינת שאנשים מדברים עליהם, אם ממליצים ללמוד תוכנה, אני עדיין חושב שזה המרכז, בגלל הסיבה שטכנולוגיה זה העתיד. זאת אומרת, ברור, אנחנו נצטרך חשמלאים ואינסטלטורים ונגרים תמיד, וגם הביקוש עולה, דרך אגב, מי שרוצה שזה ביקוש טוב, כל העבודות כפיים זה כסף גם מעולה, אבל השכלה, טכנולוגיה, AI זה העתיד, בטח חייב ללמוד, חייב להשתמש, אנשים משתמשים בזה כמו משחק, יש פה כלי עוצמתי ומטורף, מי שיבין את זה היום, יצליח לעוף עם זה קדימה בהמשך הדרך, כמו עם האינטרנט. מי שהבין את זה אז בשנות ה-90, זה מה שכל עולם הסטארט-אפים אז נפתח בדהירה. כן, אבל היה את משבר בועת הדוט-קום. כן. אבל זה גם פה עכשיו, אני חושב, מה אתה יכול ללמוד ב-AI? מה תלמד? כאילו יש כל מיני קורסים, אני רואה קופצים לי באינטרנט. עזוב אותך. AI, קולנוע. קפוץ פנימה לתוך קפוץ, תתחיל להשתמש. לא, אנחנו שם. לא יודע, אני ממליץ למי שמקשיב, קפוץ, תתחיל להשתמש. מה שאתה צריך, אני מבין, לא תמיד זה אנשים צריכים בדיוק לצרוך את הדברים האלה, אבל לפחות תדע איך הדברים עובדים, תתחיל להכיל אותם על העולם תוכן שלך. וזה אולי המסקנה הכי מעניינת, לחשוב מחוץ לקופסה, להשתמש בכלים החדשים, להיות קדימה. וזה העתיד.
וואלה, מעניין מאוד. איזה כיף היה. כן. תודה רבה, נועד, שהקדשת את הזמן היקר מאוד שלך. אל תגזים. שלך יותר גדול, אני יושב פה ואני אומר, וואי, זה שעה, אתה יכול לכתוב פה קוד להריץ לנו פיצ'רים חדשים. אבל בסדר. גם לזה צריך לעצור, קצת לדבר, פודקאסטים. כן, לא, זה מפרה, זה חשוב מאוד. אז זה יפה, אז שיהיה לנו בכיף, שכולם נהנו, ניפגש בפודקאסט הבא, אם נעשה, אהבנו. אהבנו את הקונספט. כן, נחמד. ועכשיו אנחנו נאכול פיצה.